בשלב ראשון, לפני שאני שולף את הצמיג מהחישוק, אני רוצה לפתוח את הברקס, לשחרר את הברקס. כמו שאתה רואה, יש את הברייק פד הזה, וברגע שמוציאים את הצמיג מהחישוק, אז הוא מפריע. אז על מנת להוציא את הצמיג, לשחרר את הברקס, תופסים פה ומושכים את זה החוצה, זה נפתח, ועכשיו הפד הזה רחוק מהחישוק והוא לא יפריע לנו. על מנת לשחרר את הצמיג יש לי את הכפיות האלה. מכניס את הכפיות בדיוק איפה שמעל, באזור של הוונטיל. אני התחלתי פה כדי להוציא את זה. במקרה הזה הצמיג יוצא בקלות, ומסביב אני עובר מסביב והצמיג משוחרר. וכמו שאפשר לראות, הברייק פד לא מפריע לי עכשיו, אחרי שפתחתי את הברקס. כדי לשחרר את הפנימית, מרים את הצמיג, דוחף את הוונטיל מלמטה. אפשר לראות פה בפנים יש מין סרט גומי כזה, שהוונטיל עובר דרכו. רוצים להוציא את זה, לשחרר את זה שישאר במקום, ושולפים את הפנימית החוצה. אחרי שניפחתי את הפנימית באוויר, אתה מעביר את זה בגיגית. והנה רואים פה, אתה רואה את הבועה הזאת? זה החור. יש לי פה חור מאוד מאוד קטן. לוקח להעביר יום שלם לצאת מהגלגל. בקיצור, זה הטריד את מנוחתי איזה יומיים עד שהחלטתי, יאללה בוא נפתח את זה ונסדר את הפאנצ'ר הזה. סיימתי לשייף את האזור של הפאנצ'ר. כמו שאתה רואה, על הפנימית יש כל מיני פסים של היציקה שבולטים, כיתוב שבולט, הדברים האלה. אז באמת שאתה משייף, אתה רוצה שזה ירד. אתה רואה שזה מקבל איזשהו חספוס כזה, זה עוזר לדבק לתפוס. והנה הסימונים שלי שמראים לי בערך איפה האמצע פה. זאת אומרת, איפה בדיוק החור נמצא. אז אני אשים את האצבע מאחורה, איפה שאני יודע שהפס הזה נמצא, ואני רואה את הפס השני שמראה לי את האמצע פה, מולי. נשים פה איזה זופ קטן של דבק. יצא הרבה דבק. ככה זה שאתה מנסה גם לצלם וגם לעבוד. בכל מקרה, מורח יפה את הדבק. אתה רואה שכרגע הדבק יש לו איזה בוע כזה, הוא מבריק. זה סימן שהוא עדיין לא יבש. אנחנו נחכה ונחזור כדי להדביק. אוקיי, הדבק התייבש. אפשר לעזור לו עם קצת נשיפה ככה של אוויר חם מהפה מעל האזור הזה. אתה תראה שהוא מקבל קצת צבע מת, ואתה יכול לגעת קצת בקצה, הוא עדיין דביק, אבל לא ממש רטוב. המדבקה, פותחים את המדבקה. יש על המדבקה איזה מין פלסטיק כזה בצד החיצוני, אתה יכול להשאיר אותו, הוא לא מפריע הדבר הזה. יש לי את האזור הזה, ואני פשוט מדביק את המדבקה. אתה רוצה לעשות את זה בפרסט שוט, מה שנקרא, ושזה יישב טוב. כמו שאתה רואה, פספסתי פה את האמצע, וזה בגלל שאני מצלם, אבל זה יעבוד כי הפאנצ'ר פה מאוד מאוד קטן, אני לא חושב שתהיה לי בעיה. זהו, עכשיו אני לוחץ טוב טוב, ואני אעבור ללחוץ ממש
חזק פה על השלדה של האופניים. חזק, חיצה חזקה את כל האזור עם הבוהן. אפשר לראות אפילו איפה שלחצתי, אתה רואה שזה שחור כזה, ואיפה שעוד לא הגעתי אתה רואה שזה קצת יותר בהיר. זאת אומרת, ככה רואים שזה באמת נלחץ טוב. חיצה טובה. אחרי שהדבקתי את המדבקה, תליתי את הפנימית ככה למעלה, שלא תפריע. ועכשיו אני עובר לפה. פה יש לי מדבקה על הצמיג, אל תייחס לזה, זה תיקון בצמיג עצמו, זה לא קשור לפנצ'ר. אבל אני עושה מעבר לאורך כל הצמיג. כדי לראות שאין לי קוץ. צמיג ברח לי מהחישוק, זה לא נורא, אני אחסיר אותו, אבל בעיקרון אתה רוצה לעבור מסביב ולהרגיש שאין שום קוץ בפנים. עכשיו באותה הזדמנות, אחרי זה אתה יכול לשפוך עם טלק, כמו שאתה רואה פה יש מלא טלק, אני לא צריך לשים טלק, אבל אפשר למשוך טלק מסביב לצמיג אם רוצים. אפשר גם לבדוק את הצמיג חיצונית, לא רק פנימית, שלא לראות שאין איזה משהו תקוע בו. אתה רואה כמו למשל דבר כזה, אתה פשוט מסתכל פה, במקרה הזה זה אבן קטנה, אבל אתה לעבור מסביב ולראות. גם כן אפשר לפעמים לתפוס שיש איזה קוץ או משהו, אפשר לראות אותו אפילו מבחוץ. רוצים להחזיר את הפנימית, זוכר את הרצועה הזאת של הגומי, היא מגינה על הפנימית, היא חוצצת בין החישוק לפנימית, היא מגינה עליה. לוקחים את הוונטיל ודוחפים אותו לתוך החור ברצועה הזאת, וזה צריך לשבת מול החור של הוונטיל פה, ואחרי זה לכל אורך, לכל המסביב, כאילו דוחפים את הפנימית חזרה. טוב, הפנימית בפנים, אנחנו רוצים להחזיר את החישוק. אני מתחיל בצד של הוונטיל, פשוט לא את החישוק, את הצמיג, מכניס את הצמיג חזרה. אם זה בורח לך באמצע, אז פשוט לחזור למקום שזה ברח ולהכניס את זה חזרה. ועכשיו הגענו לחלק האחרון שהוא הכי קשה, כמו שאתם רואים פה זה הכי מתוח, כן? במקרה הזה, בצמיג הזה זה לא מאוד קשה, זה תלוי בחישוק ובצמיג, אבל בעיקרון, אם זה מאוד מאוד קשה, בעיקרון מה שעושים, לוקחים את האצבע ועושים ככה, ואם זה לא מספיק, אז עם כל היד אתה תופס את הצמיג ואתה פשוט מסובב אותו ככה, יחד עם האצבע, אתה מסובב את זה הרחק, וזה יגרום לזה לעלות חזרה. עד שבסוף כל הגלגל מסביב, הצמיג במקום. לפני שאני מתחיל לנפח אוויר, אני רוצה לראות שהוונטיל ניצב לחישוק. שהוא לא הולך הצידה, כן? למשל, עכשיו ככה הוא ילך הצידה, כן? הדרך לתקן את זה, אם אתה רואה שזה הולך הצידה, פשוט למשוך את הצמיג עצמו, לסובב אותו על החישוק, עד שאתה רואה שזה מתיישר. אתה מושך אותו לכאן או לכאן, וזה ישפיע על המצב של הפנימית, וישר לך את הוונטיל. עכשיו אנחנו ננפח את זה קצת. טוב, עשיתי כמה פמפומים של המשאבה. אתה רואה, הצמיג טיפה מנופח.
אבל מנופח במידה כזאת שאני יכול לקחת את הוונטיל ולדחוף אותו פנימה. לדחוף אותו פנימה. המשחק הזה הוא על מנת שהפנימית לא תתפס בין הצמיג לחישוק, ואז שממש נפח את זה, זה יתפנצ'ר שוב. ודבר שני שצריך לעשות, זה לעשות איזה מין מסאג' כזה לצמיג, כדי שהפנימית תתיישב במקום שלה. ואת הדבר הזה אנחנו נעשה לכל הסיבוב, מסביב, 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 ככה מסאג' כזה. בגלל זה אנחנו גם לא מנפחים לגמרי, כדי שנוכל לעשות את זה. לכל הגלגל מסביב נעשה את זה. טוב, הגלגל שלנו מנופח. זה הזמן להחזיר את האום הזה, אם היה כזה, להבריג אותו עד הסוף פה על הוונטיל. לא תמיד יש כזה, אל תתרגש עם לפעמים הוונטיל עשוי עם חיפוי של גומי מסביב, כנראה שזה מה שיש לך שם, אבל אצלי יש את זה, אז אני שם את זה. לא צריך לחזק את זה עם פלייר, מחזקים את זה ביד. אחרי זה אם יש לך קאפ, כאילו לוונטיל, אתה שם את הקאפ. והכי חשוב לא לשכוח, להחזיר לילדה את הברקסים. ותופס את הדבר הזה. ועכשיו אני צריך לעשות את זה ביד אחת, כי בשנייה אני מצלם, אבל בעיקרון כן. רואה? הנה זה נכנס. אפשר גם להחזיר את הגומייה הזאת למקום שלה. ולתת כמה ברקסים, לראות שזה תפוס. וזהו. We're done.